קודם כל אני רוצה להגיד שזה כבוד גדול שביקשת להראות את הגרף שתכף אני אציג בזמן שדוקטור בקר מדבר, שהקדים אותי בשני דברים שרציתי להגיד, אז אני ממש מקבל את זה כקומפלימנט שהגרף שלי גיבה את הדברים שלו. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד זה שהערכה שדוקטור בקר עשה פה, עשינו את אותה הערכה בדיוק, מתנדב שלנו בשם בנימין זינגר עשה פרדיקציה של מה היה קורה אילו לא הייתה מלחמה. אנחנו מניחים שהייתה השפעה בכמות הנסועה שירדה באזורים מסוימים בארץ, אבל דוקטור בקר הגיע לזה שהערכה המקלה אגב הייתה שהשנה הייתה מסתיימת ב-376 הרוגים במקום 360, אנחנו הגענו ל-377 ברף התחתון. זאת אומרת שהעלייה שאנחנו רואים הייתה יכולה להיות הרבה יותר גדולה, שזה מצב מאוד מאוד חמור, גם בהתחשב בזה שבטיחות הרכבים עולה, שהטיפול הרפואי משתפר, זה מצב מאוד מאוד לא טוב. אבל אנחנו רוצים לקחת את זה רגע צעד אחד אחורה, אנחנו נמצאים בימים לפני תקציב מדינה חדש, ואנחנו עשינו בדיקה של כמות ההרוגים והפצועים קשה, מה שאתם רואים בגרף פה, לעומת תקציב הבטיחות בדרכים, הלכנו לסעיף תקציבי 40.7, שהוא לא רק תקציב הרלב"ד, הוא יותר גדול מזה, ואני יודע שתכף תבוא הטענה שזה מגיע מעוד מקומות ושיש תשתיות וזה. אבל אנחנו רואים חד משמעית, פחות כסף, יותר הרוגים, נכון? חד משמעית, בסעיף התקציבי הזה, אנחנו מדברים על זה שיש מקדם פירסון עם קורלציה מובהקת 0.59, זה מראה את הדבר הזה, גם רואים דבר מדהים. עכשיו אתה סתם משוויץ עם המקדם פירסון. אני חייב לתת את התוקף, כי האנשים שלנו עשו עבודה מעולה בניתוח הנתונים, נטליה אלון, מנהלת המחקר והפיתוח. מקדם פירסון, בסדר. בשנת 2008, זה הפיק הזה שאנחנו רואים פה, שהתקציב היה 382 מיליון שקל, מיד רואים את המגמת ירידה מתחילה, ורואים אחר כך גם שמגיעים לשפל מאוד גדול בכמות התאונות ב-2011. זאת אומרת שאנחנו גם, לא רק שאנחנו יכולים לראות, ומה שאנחנו יכולים לראות זה לא רק מה שאנחנו רואים שקורה היום, אנחנו רואים בעצם מה קורה עוד כמה שנים קדימה, גם אם נשים את הכסף היום, וזה לא נראה שאנחנו שמים את הכסף היום, וזה חמור מאוד, וצריך לדאוג לזה. ואנחנו לא מדברים על מספרים שהם בשמיים. ב-2008 התקציב המתוכנן היה 382 מיליון, זה אפילו לא היה ביצוע בפועל. אז כדאי מאוד פה, ואני לא רוצה להאשים את חברי הכנסת שדווקא כן הגיעו לדיון הזה, אבל חברי הכנסת בקואליציה, זה מאבק ששווה לעשות אותו. לא מדובר פה בסכומים שאי אפשר לעמוד בהם, וההוכחות פה, ממש בגרף הזה. זה ממש ברור. יש חבר כנסת מהקואליציה שישמח לדבר בעקבות מה שאמרת. ואני אומר, אני לא רוצה להאשים את מי שהגיע, להפך, לתת את הקרדיט שיש. לא, זה בסדר, אני לא רק כחבר כנסת, אבל עסקתי בזה גם לפני זה. אני חושב שהערכה של זכריה תהיה זהירה, והוא יחשוב על מה הוא יכול לקבל ולא מה צריך לקבל. הערכה צריכה להיות הערכה שלנו, של מה שהיה ב-2008. זה חסר תקדים, זה במכפלות. בהחלט. אנחנו צריכים לבוא ולהגיד את זה. בהחלט. זכריה יש לו עוד חוב, עוד לא הגענו אליו, אנחנו עוד מעט נגיע אליו, יש לו חוב להגיד מה הצרכים. ואני חושב שזה האחריות פה בבית הזה, להגיד לזכריה כמה יש לו, לא שזכריה יגיד. חד וחלק, יש עוד אנשים שרוצים לדבר.